טבלה מעניינת שמצא אותה חיים שדה, כן, הוא מצא מנהרות, תשע"ד, ומצא כמה שהחמאס, הוא בנה אותם, ואותם מנהרות יחרבו. צבא ישראל מופיע פה מעניין. אבל ראינו שבאותה טבלה מופיע המנהרות, אומרים פה המנהרות של אויביכם, החמאס, כן, החמאס ממש צמוד למנהרות שהם אויביכם, ומה שכתוב פה יחדש, כן, שיחדשו את המנהרות, נקווה שזה רק איום, כמו שמופיע פה בהגבלה, שזה האיום, האיום על חידוש המנהרות, אבל כפי שאומרים זה סכנה משמעותית שיחדשו את זה, יש אומרים שכבר הם עובדים על זה. כל מה שמעניין זה שממש באותו מקום שמופיע אותם מנהרות שהחריבו אותם צבא ישראל, מופיע פה שיש סכנה שהמנהרות יחדשו אותם החמאס שמופיע פה ובישראל כמובן. כן, בכל זאת איום משמעותי, יש לנו שכבר זה קורה, לך שלא יהיה, התורה כבר מלמדת אותנו שהדרך היחידה להינצל מצרות כאלה זה כעל ידי שמירת התורה והמצוות, ורק על ידם נזכה לגאולה במהרה בימינו, אמן.